מחלבת ברי נמצאת בקיבוץ ברי שבנגב המערבי. מחלבת בוטיק אזורית, השמות של הגבינות נגזרים משמות הנחלים באזור. החלב שלנו הוא חלב מקומי, הוא מגיע ישירות מהרפת שנמצאת פה באזור, ביחד עם הטיפול הקפטני והאישון הארוך בחדרים מיוחדים, נותן בעצם את הייחוד של המוצרים שלנו. במחלבת ברי אנחנו מייצרים גבינות אירופאיות קלאסיות, שאנחנו נותנים להם את האופי שלנו, של הנגב המערבי. אתם מוזמנים להיכנס לאתר מחלבת ברי באינטרנט, וליהנות מהמגוון הגדול של המוצרים שאנחנו מציעים. גם מחלבת ברי תהיה ביריד בתל אביב.